שלום חברים, כאן יצחק מרביביה מסכי גלילה. אנחנו עכשיו בעצם נעבור על מצגת שמראה איך אתם עוברים את התהליך מהשלב שאתם לא יודעים להתקין עד לשלב שאתם רצים לבד בעצמכם ומתקינים לבד. למי זה מתאים? מסכי גלילה מיועדים לקבלני פרגולות שרוצים להגדיל את סל המוצרים והרווח מכל פרויקט. עשיתם פרויקט, חבל לרוץ לפרויקט הבא, כי בפרויקט הזה אתם יכולים להגדיל את הרווח. קבלני פרגולות באלומיניום, מתקיני הצללות וסגירות חוץ, אנשי אלומיניום שרוצים להוסיף פתרון משלים, מה שאמרנו. סיימתם את הפרגולה? אתם יכולים להוסיף עוד רווח על המסכי גלילה? תעשו מסכים. קבלנים שרוצים לתת ללקוח פתרון מלא, במקום להפנות אותו לספק אחר. יכול להיות שהלקוח יגיד, רגע, אתה עושה רק את זה, אני צריך גם את זה וגם את זה, ואני אקח מישהו אחר, וככה יהיה לי יותר זול. אז ככה אתם מוודאים שהוא גם לוקח אתכם. המטרה, מה המטרה הסופית? להפוך אותך למתקין מסכי גלילה עצמאי, מוצר נוסף בארגז הכלים שלך. צעד אחר צעד, איך התהליך עובד. התקנתם את הפרגולה, את הקורות, עכשיו אתם יכולים לקחת מידות כלליות. אפילו לפני שאתם בונים את הפרגולה, אתם יכולים לדעת את המידות כלליות. תמיד עדיף שהפרגולה בנויה. במידה כללית אתם יכולים גם לתמחר ללקוח. אחרי שיש לכם תמחור כללי ללקוח, אפשר לרדת לעומק, זה בעצם במדידות בשביל ההתקנה עצמה. ועכשיו נעבור שלב שלב. ליווי מלא גם למי שמתקין הפעם הראשונה. לא צריך ניסיון קודם במסכי גלילה, אנחנו מלווים אותך לאורך הדרך מדידה ראשונה בשטח. נגיע איתך למדידה הראשונה ונראה לך בדיוק איך לבצע מדידה נכונה. יש כל מיני ריג'קטים, כאילו כל מיני דברים קטנים שצריך לשים אליהם, זאת הכוונה, שחשובים שתדע אותם בהתקנה. שתדע אותם במדידה הראשונה. עלות מדידה 250 ש"ח בלבד, זה עלות של שירות. התקנה ראשונה בליווי מקצועי, נעזור לך לבצע את ההתקנה הראשונה בצורה נכונה, כדי שתוכל להמשיך לבד בביטחון. עלות התקנה 1200. עכשיו יש כאלה שמדו את זה פעם ראשונה כי הם קרובים לתחום הזה, יש כאלה שהם קצת פחות קרובים לתחום, כי הם מתעסקים אולי בדברים שהם קצת פחות דומים, או שהם חדשים, ויקח להם פעם, פעמיים, שלוש, אבל שווה. זה שווה את הלימוד, ככה אתה בעצם, זה סוג עברת קורס, בלי לעבור קורס באמת, כי כבר לקחת את ההתקנה, אז זה כבר משלם את עצמו, ופה בעצם אתה כבר לומד לרוץ לבד. המטרה שלנו שהקבלנים יתקינו, ירוצו לבד ויתקינו, ואנחנו נייצר, רביביה מייצרו. ותמיכה מקצועית לאורך כל הדרך, אנחנו לא עוזבים אתכם אחרי שסיימתם, יש שאלות בשטח, איך מתקינים, מה צריך לעשות פה, עוד שאלות אולי לא עברנו במדידות, שנתקלתם משהו חדש, אולי לא היה בהתקנה, מה עושים פה מקרה כזה, אנחנו זמינים לשאלות, פתרון בעיות והכוונה גם בהמשך, ובעזרת השם אנחנו גם מתכוונים לפתוח קבוצת וואטסאפ כללית של המתקינים, של הקבלנים, שאתם יכולים לדבר ביניכם, עזרה, יכול להיות שדברים אחרים שהם לא קשורים דווקא למסכי גלילה, אולי צריך עובד, השלמה, זה נמצא באזור הזה, זה יכול לעזור לקבלן הזה, כמה שתהיה קבוצה, שאלות, תשובות, אנשים שהולכים שם כל מיני דברים, שיהיה נחמד. זה כאילו משהו חדש שאנחנו חושבים עליו, בעזרת השם, שיצא לפועל. לכן זה לא רשום פה, כי זה משהו שאנחנו מתכננים, משהו חדש. המטרה להפוך אותך למתקין מסכי גלילה עצמאי, מוצר נוסף בארגז הכלים שלך. איך קיט נראה? צד ימין, בתוך ניילון שקוף, זה המסך, הוא מגולגל. יש את המנואלה, בצבע אפור קטן, שם למעלה, ליד המנואלה, שתי כוסות, שתי קלפות, שבעצם זה התופסנים בצדדים. גיר ידני, זה במקרה הפעלה ידנית. יש כאן צינור גלילה, משקולת, שתי מסילות, וזווית פנימית וחיצונית, הן עטופות פה ביחד עם המסילות. בתמונה בצד ימין אתם יכולים לראות את המסילות, את הבד מתוח, למטה יש קיפול, בתוך ההלחמה יש בתוך הקיפול הזה, זה קיפול עם הלחמה, ובפנים יש את המשקולת, למעלה יש את הגליל. הגליל אנחנו, בנוסף לכיסוי הפנימי שהלקוח פה לקח, יש גם כיסוי חיצוני. בנוסף לכיסוי הפנימי שהלקוח פה לקח,
הגליל עצמו הוא גם מגיע עם בד מלופף, גם שמלמטה שלא יראו את הצינור, רואים את הבד. כאילו הצינור הוא לא חשוף לגמרי, הוא מלופף. אולי בקצוות רק רואים את הצינור, אבל בגדול הצינור, כמו שאתם רואים גם בתמונה פה, כמה שאפשר לראות, הצינור מלופף בבד. עכשיו לתכלס, מחירים טובים לקבלנים, דואגים לקבלנים, מסכים. אז יש לנו נוסחה למסכים. רוחב נגיד, כמו בצד שמאל, אתם רואים פה, זה נגיד הקובייה, הריבוע הזה זה מסך, 3.5 מטר רוחב. גובה 2.2, אז זה רוחב פלוס גובה ימין פלוס גובה שמאל, שבעצם שם זה כאילו רוב החומר גלם שלנו. פלוס את המסילות בצדדים ולמעלה זה הגלילה עם הקלפות והדברים הקבועים ועוד דברים. אז ככה אנחנו חשבים, רוחב, גובה צד ימין, גובה צד שמאל, כל זה כפול 180. לדוגמה, 3.5 זה הרוחב, 2.2 זה הגובה, כמו שאמרנו, כמו שמופיע פה בצד שמאל. אז 3.5 ועוד 2.2 ועוד 2.2 כפול 180, 1,422 ש"ח למסך. משולשים, יש פה דוגמה של משולשים שיש שיפוע בצד של הפרגולה, אז לדוגמה יצא צד אחד גבוה מהצד השני ב-30 סנטים ו-275 סנטימטר הרוחב שלו. אז אנחנו בעצם מוסיפים 8 סנטים לפה הימנית, בשביל לשמור על שיפוע 8 סנטים לפה השמאלית, ו-283 גם מגדילים ב-8 סנטים. בשקופית הבאה נבין למה בעצם אנחנו מגדילים את זה ב-8 סנטים לכל כיוון. כיסוי פנימי, מחיר לקבלן 35 ש"ח למטר. אם הלקוח רוצה, סתם דוגמה, כיסוי פנימי, אז עושים 2.75 סנטימטר. פה זה משולש, בואו נלך על הדוגמה של ה-3.5, אז 3.5 כפול 35 ש"ח. זה זווית כיסוי פנימי שהיא מכסה את הוואל או את הגליל, את הצינור גלילה, מבפנים גם. מבחוץ זה הכל, כאילו, הזווית החיצונית זה סטנדרט, הזווית הפנימית זה כאילו משהו שהוא נוסף, שהוא אקסטרה. מנועים, מחיר מנוע לקבלן 450 ש"ח ליחידה, מגיע כבר מותקן בתוך הגליל, לא צריך להרכיב אותו במיוחד בשטח. המחירים אינם כוללים מע"מ, והמשלוחים בין 100 ל-150 ש"ח, תלוי במרחק. עובדים בדרום, מרכז, שפלה, אפשר גם מהצפון, אבל הצפון אולי לפגש איפשהו באמצע. הצפון זה קצת יותר רחוק. אנחנו ממוקמים ליד קריית גת, אז הצפון זה קצת יותר רחוק. זה בעצם משולש, כמו שאתם רואים. ככה זה נראה, כאילו זה משולש, אבל אחרי שמוסיפים זה כבר הופך לטרפז. זה, יש לו, במקרה שלו יש לו שיפוע מאוד גדול, בגלל שהוא היה חייב, יש לו שם קורה כזאת של בטון בבית, אז הוא היה חייב לעשות שיפוע מאוד גדול לפרגולה. זה מה שאני הבנתי לפחות, לכן פה זה מקרה יוצא דופן, שזה שיפוע גדול מדי, אז כאן השתמשנו באלומיניום. מכניסים עכשיו את המוצר בצד שמאל, לעשות איזה לוקובונד, זה מראה יותר אסתטי ויפה, אפשר להשתמש באלומיניום, אבל עכשיו אנחנו מכניסים את הלוקובונד. בעצם, למה אנחנו עושים 4 סנטים כל צד? אתם רואים, צד שמאל, 4 סנטים, אני יכול להבריג את האזכורית. לקדוח, אני יכול לקדוח ולהבריג את האזכורית, ואני צריך 4 סנטים בהיקף להוסיף, שיהיה בשר לתפוס. אז נחזור לשקף הקודם, 275, אז הוספנו 4 כל צד, וגם בגובה הוספנו 4 למעלה, 4 למטה. לשמור על השיפוע צריך להיות 8, ככה בעצם עושים את המשולשים. וסרטון הבא, לסרטון הבא של המדידות תכתבו בוואטסאפ, תשלחו לי סרטון מדידה. זה בעצם הסרטון של המדידות, לאחר הסרטון של המדידות יש את הסרטון של ההתקנה. חשוב לעבור על כל הסרטונים, לראות הכל. אם הגעתם עד לפה, אנחנו מחפשים קבלנים לאורך זמן, קבלנים רציניים, קבלנים טובים. זה בעצם יש פה ווין ווין. למה? הקבלן גם ככה מתקין את הפרגולה, נשאר לו להשלים מסכים. אנחנו מייצרים מחירים טובים לקבלנים. אז אנחנו מצפים פה לעבודה משותפת, אנחנו גם משקיעים בקבלן, מלמדים אותו. בעזרת השם שלרוץ ביחד לעבודות משותפות,
זהו, אז עכשיו, אחרי שסיימתם לצפות בסרטון, תשלחו בוואטסאפ, תשלחו לי סרטון מדידה. להתראות.